יש מחסור בעגבניות גם במלפונים. אומרים חם, אומרים המחיר קפץ. אתה מוכר ב5 שקלים? אני לא מוכר, זה בגלל טרי קצת, רקוב. אני מוכר ב8. גם את המלפון, אני לא יודע למה שם עליו 6, אני לא יכול להתמודד לפעמים. עבד, לסיטי. תמני. זה ב8 שקל. אם חיפשתם בזמן האחרון עגבניות בלי הצלחה, זה כנראה כי מזג האוויר החם עשה את שלו. אין יקר, אין סחורות, אין בשוק, בסטנאות. היום חרשתי לשוק מ-2 בלילה עד 4. אין, הכל חסר. אם יש זו, זה סוג ג', לא סוג ב', חבל להרים אותו. בחום, במלחמה, 3 שבועות בדרום, כמעט לא עבדו. זה הכל השפיע עלינו. החום הכבד אולי זירז את הגידולים, אך בטווח הארוך אומרים החקלאים, זה צפוי לפגוע ביבול וגם באיכות הסחורה. מה לעשות? סוף אוגוסט הגיע חמסין גדול, שבוע פלוס, והוא אוטומטית גורם נזק שיליונה, ויכול מאוד להיות שכמה ימים יהיה מחסור, ועגבניות נשתלות במחזורים של כמה שבועות. עכשיו תחיה לראות, כל מה שהגל הזה לא ייגמר, אי אפשר לעשות הערכה, אבל אני מניח שיהיה נזק. מהו זה נדע רק שהגל ייגמר, ונראה איך יגיבו הצמחים, ובא לציון גואל, נעבור את זה. מה שקרה בקליפורניה יכול לקרות כבר אצלנו, ודי מהר, וממשלת ישראל, בראשות שר האוצר וצער החקלאות, במקום לעודד את החקלאות הישראלית, מנסים בכמעט כל דרך לפגוע בה וחבל. ובזמן שכאן חוששים, בקליפורניה מעצמת העגבניות כבר מדווחים כי משבר האקלים פוגע קשות ביבול, ומתמודדים עם מחסור בקטשופ. Families across the country are feeling the impact. Ketchup, salsa, pizza. We rely on tomatoes for these foods and many, many more. Consumers going to see an increase in price as this crop hits the, you know, the shelf or the restaurant or wherever it's going. אנחנו לא תכננו לעשות יבוא השבוע, כי לא ידענו שבאמת יהיה גל החום. יהיה לנו קצת חוסר של העגבניות ברשת. אני קורא למדינה, דווקא בתקופה הזאת, שיורידו את המכסים עכשיו, ובלי ספר סיפורים, שפשוט מאוד יורידו את המכסים כדי שנוכל לייבא ושנוכל למכור יותר בזול, מצד אחד, ומצד שני, שיפצו את החקלאי. החמסין הכבד צפוי להישאר איתנו בימים הקרובים, אבל המבחן האמיתי יגיע בחודש הבא, אז נוכל לבחון את מידת הפגיעה בזהב האדום.